אני עידו, בן 26, מפגין כל מוצא שבפתח תקווה נגד השחיתות. אליי ביבי שולח את החברי כנסת הטוקבקיסטים שלו לצעוק אנרכיסטים. תגיד, למי קראת אנרכיסט? במשפחה שלי כולם מצביעי ליכוד, גם אני תמכתי בך, שנים. מכינה קדם צבאית בנגב, סרן במילואים, התגייסתי לקורס טיס, שירתי כקצין בכיפת ברזל, השתתפתי במבצעים, בהסלמות, שוחררתי עם דלקת בלב והתעקשתי להתנדב חזרה. טסתי למשלחת הסברה של דובר צה"ל בניו יורק, עבדתי שנים בתעשיות הביטחוניות, בצוק איתן התנדבתי למילואים 50 יום, למי אתה קורא אנרכיסט? איבדת סופית את הבושה? בממשלה שלך יושבים שרים שהיו בכלא, שנכנסים ויוצאים מחקירות, שלוקחים כסף מטייקונים ההוא קונה צוללות, ההוא גוזר קופונים, משחקים בביטחון שלנו. למי קראת האנרכיסטים? הם האנרכיסטים, הם פורעי החוק, הם הסכנה לקיומה של החברה הישראלית. למי אתה, החשוד בשוחד, המוקף בידי מדינה, מטרידנים, רמאים, קורא אנרכיסט? תסתכל מסביבך, מה יותר גרוע, שידעת הכל או שלא ידעת מכלום? פעם חשבת שעל כזה דבר שולחים ראש ממשלה הביתה, לא ככה? פעם לא חשבת שזה עניין של בתי משפט? שלא היה כלום כי אין כלום? של לכו תוכיחו? אנחנו צריכים לחפש את המגבת שתחסה לך את המבוכה? פעם חשבת שזה עניין של תוקף מוסרי, של נראות ציבורית, של מנהיגות. למי קראת האנרכיסטים? לאלפי אנשים אמיצים וטובים שמגיעים כבר שבועות מכל הארץ כדי להפגין נגד השחיתות? לפנסיונרים, הורים, למשפחות שעוזבים הכל, כל מוצ"ש, ומגיעים עם דגל ובריסטול לצעוק נגד השחיתות שלך ושל החברים שלך. אם אלה האנשים שמכניסים אותך לכזו היסטריה, כנראה שיש לך סיבה טובה לפחד. כי משהו חדש קורה כאן, מרענן. יותר ויותר אנשים מבינים שאפשר לשבור את הזכוכית שמפרידה ביניהם לבין מה שהם רואים על המסך. יותר ויותר אנשים מבינים שאפשר להשפיע. אנשים מתעוררים. אז למי אתה בכלל קורא אנרכיסט? הפוך, ביבי. הפוך. אתם האנרכיסטים. ואנחנו הולכים להפסיק את זה. כי אנחנו לא נעצור לרגע עד שיהיה כאן צדק. להיסטריה שלך יש סיבה טובה. האנרכיה עומדת להיגמר.